אותך להחתרה שלנו? לא נראה לי שאני אהיה בארץ ועוד אז אני אבל רגע, עוד לא אמרתי תאריך. רגע, אבל הבטחת בכל הרואים. שלום, אנחנו בתוכן הרעיון משכבות יוגת. אנחנו השמיניסטיות. השמינות שלך, למעלה. באנו להזמין אותך להחתרה שלנו. אין לי זמן עכשיו. תודה רבה. אנחנו תיכון תורני. מדעי. אמוני. לבנות. ופמיניסטי. ואנחנו שוביניסטים. וקפיסקי שם, ואנחנו... אולפנת הרואה. שלום. אתם באות להחתרה שלנו, נכון? לא. מה? ואתם מהשמינית. יאללה, לך. מה דופקת? יש לי מפתח. אנחנו משך. איזה קטע ששכבנו. רמי, מה קורה? מה המצב? שומע רגע? רצינו לשאול אותך. אתה בא להחתרה שלנו, נכון? בטח שהוא. לא, אני אהיה חולה באותו יום. מה חולה? אי אפשר לסמוך אף אחד בבית ספר הזה. לא מאמינה, לא מאמינה. שלום, אתה בהחתרה שלנו? רצינו לבוא להחתרה שלנו? בואו להחתרה. אין לי זמן. מה זה? מה? אין לי מקום. בואו נעשה לי מקום. אבל רגע. ברוך, קדימה. עכשיו? תגיד, אתה יכול לפתוח לי את השער? את שמיניסטית? למה את עצובה אמרתי? ברוך, אף אחד לא רוצה לבוא להחתרה שלנו. אתה רוצה לבוא אולי? כן. מתי אני תהיה שמה? בא.